פול ביקש ממני במיוחד עכשיו, גם מתוך התרגשות ומתוך תודה לקהילה, לקבלת פנים. הוא ביקש להודיע, הוא ביקש ממני לדעת מה הפרויקט החשוב ביותר כרגע. סיפרתי לו שמדובר על פי ראשי הקהילה בחדר אוכל, הרחבת חדר אוכל ומטבח של הישיבה. הוא ביקש להודיע שהוא נותן את הסכום המשמעותי הראשון לביצוע העבודה הזאת. הוא אומר יש פה סמליות בלתי רגילה, זה מגן דוד ואני... ואנחנו, כמו שזה מגן דוד, אז אנחנו מגן ישראל. ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם שהחיינו.
שחיונו וקימו נגיון לזמן נעשה.